אוקיי? אז בואו נעשה דיגו מסגירה. נקרוב את הירח. וגלגל, גלגל האנרגיה, להוריד את הצ'י למטה, לפעול את הצ'י. להוציא עוד יפש מהלב. טוב, את הירח. ונחבק עץ. פרופיקאי, קודקוד מושך למעלה, לשון הוגעת בפתח העליון. להעלות את הצ'י מכפות הרגליים, מהחלק הפנימי שלהם, דרך עמוד השדרה עד הקודקוד. להוציא אוויר ולהוריד את הצ'י למטה בחלק הקדמי של הגוף עד נקודת חיץ הנקבים ויורד בחלק החיצוני של הרגליים עד למטה וחוזר חלילה מהאדמה עד הקודקוד ומהקודקוד חזרה לאדמה. כל הזמן לסרוק את הגוף, להרפות את כל המפרקים שקצת לוחצים, לנשום לבטן התחתונה ולגב התחתון, למתוח את הקודקוד למעלה, לשון הגב בפה העליון, להרפות, מינימום מאמץ לתוך התנוחה הזאת. וידיים לאט, לאט יורדות לידיים, כן. טוב, פנים. עיני הכפות ידיים מעל העיניים, להקרים. ונגן סנטר. לסרוק, ניסוי לחקפת, מצח, ליר עיניים, אחרת הרסת, אני מלא בלך היין, יורד ליד האוזניים. וקום. כיסוי האוזן, מי למעלה עד למטה למשוך בתנוך. חסות את האוזניים, נקישות טוב בתוך הראש. ניסוי, כוח, כבד, שחרר. ועד סוף אצבעות, דוחף ידיים אחורה, יורד קפיץ.
36, שפשופי כליות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6. ולשם. תודה רבה, חברים.